אני קורא סימן רמ"ח סעיף ב' עד אין מפליגים בספינה פחות משלושה ימים קודם השבת הטעם משום עונג שבת שכל שלושה ימים הראשונים יש להם צער ובלבול ודווקא למפליגים בימים המלוחים אבל בנהרות אין שום צער למפליגים בהם לפיכך מותר להפליג בהם אפילו בערב שבת והוא שלא יהיה ידוע לנו שאין בעומקם עשרה צפחים. אבל במקום שידוע לנו שמקרקע ספינה לקרקע נהר פחות מעשרה צפחים, אסור לצאת חוץ לתחום משום איסור תחומים. מרן מסתכל לנו את הטעמים, טעם הראשון, עריף הראש והרמב״ם, משום ביטול עונג שבת. טעם השני, גם משום איסור תחומים. אם משום איסור תחומים, מדוע ולמה לצורך מצווה מותר? הרי אתה יוצא יותר מ-י"ב מיל, התירוצו, כיוון שהאונייה גבוהה. מקרקעית הים עד קרקעית הספינה יש באמצע מים, אבל האונייה גבוהה יותר מ-80 סנטימטר מקרקעית הים. בזה ספק הגמרא, ספק דרבנן ולכולה. למה אנחנו אומרים דרבנן? כי הים אינו דומה לדגלי מדבר, ולכן משום זה, בזה יש לנו צד להתיר, אפילו ביום שישי, אם האדם הזה יוצא, גם כן יהיה הדבר מותר. אבל אם ידוע לנו בוודאי שמקרקעית הספינה עד קרקעית הנהר אין 80 סנטימטר, בזה באמת צריך להחמיר. כל זה, מה שמרן כתב בסוף, זהו לשון עריף הראש והרמב״ם. משמע מדברי הרמב״ם שרק אם ידוע בוודאי שאין עשרה צפחים אסור. אבל אם יהיה ספק, אם האונייה הזו נוסעת בנהר ואני מסופק אם מקרקעית הספינה עד קרקעית הנהר אם יש מרחק 80 סנטימטר, משמע מדברי הרמב״ם שמותר. אחר אפשר לומר ספק ספקה להחמיר. אולי יש תחומים למעלה מעשרה. אפילו אם תאמר אין תחומים למעלה מעשרה, אולי אין מספיק גובה בין קרקעית הספינה לקרקעית הנהר, ואז עליבד לכל עמה יש תחומים. זהו הספק ספקה שיש כאן. אבל כל זה בדרבנן, כי זה לא דומה לדגלי מדבר. מהרמב״ם וממרן בעניין זה מוכחים כלל גדול. ספק ספקה להחמיר בדרבנן לא עבדינן. בשאלה זו דנו שער המלך, הגאון רבי עקיבא איגר כאן על המקום, ועוד רבים מגדולי הפוסקים, החתם סופר ועוד, כמו שאמרתי, המסקנה על איבא דמרן, כיוון שמרן סובר ספק דאורייתא לחומרה לא מהתורה, אלא מדרבנן כדעת הרמב״ם, לכן יהיה מובן גם פה, כי הרמב״ם משיטתו, ולכן יש צעד להקל בדבר. אמנם הגאון רבי יוסף חיים סובר, שספק ספקה להחמיר בדרבנן עבדנן, אבל אין המסקנה כן, אלא כמו שאמרתי קודם, אנחנו נוהגים כדברי הרמב״ם ומרן, וכך המסקנה למעשה. בשאלה זו תלויים מאות הלכות. הרבה הלכות מורכבים מהבעיה הזו. אם אומרים ספק ספקה להחמיר בדרבנן, אומרים, או לא. למעשה, חלק גדול מחכמי האשכנזים מחמירים. הם אומרים שספק ספקה להחמיר בדרבנן עבדנן ואומרים שאסור. ולכן תמיד אנחנו אומרים וממליצים. כשלספרדי יש לו שאלה, הולך לשאול מורה הוראה, אם אפשר, כדאי הדבר שישתדל לשאול מורה הוראה חכם ספרדי. לא בגלל שהאבא שלו ספרדי או אבא שלו אשכנזי, לא אכפת לי מה הוא באופן עקרוני, מאיזה גזע הוא בא. מה שכן חשוב לי, שחכמי הספרדים בדרך כלל הולכים בעקבות ההלכה הזו. פעמים רבות הוא ישאל חכם אשכנזי, וכמו שהם מחמירים בספק ספקה לחומרה בדרבנן, יפסקו גם לו, יחמירו גם לו. וזה כמו שאמרנו, לא רצוי שאדם יגיע למצב כזה. לכן מעיקרה, איזהו חכם הרואה את הנולד, ישתדל תמיד לשאול את חכמי הספרדים. האב האמנה לומר שגם ספק ספקה להחמיר בדרבנן מוסברת כך. כשיש לך ספק שקול, אתה אומר ספק דרבנן לכולה. אבל אם יש לך רוב, 60% או 70% אומרים אסור.
יש רק מיעוט שאומרים מותר, אתה הולך לפי הרוב, נכון? גם בדבר דרבנן, הרי רבים לעתות. כאן בספק ספקה, אתה יכול לומר כך. ספק הראשון עשה לי את זה, 50% מותר, 50% אסור. עכשיו, אתה לוקח את ה-50% המותר, וגם בו אתה מטיל ספק. אתה אומר, לא, אולי אין בעומק המים 10 טפחים. אם כן, גם את ה-50% של היתר שברת, אז הגעת כאן לרוב, ל-75% אפשרות איסור. לכן, כמו שאתה אומר, ספק ספקה להקל בדאורייתא, פה תגיד הפוך, אפילו בדרבנן, זה הטענה. אבל המסקנה היא, סוף סוף, עם כל הספקות ביחד, עדיין זה ספק, וספק דרבנן לכולה, ולכן המסקנה למעשה, שאין לנו שום צד להחמיר בדבר, נגד הרמב״ם ונגד מרן. ולכן ספק ספקה להחמיר בדרבנן או עבדינן. אני חוזר לעניין. נסיים הרמה וכן בספינה שיצטרך הישראל לבוא לידי מלאכה בשבת. אסור להיכנס בה 3 ימים קודם השבת. אסור להם נערות הנובעים והיא למעלה מעשרה. אבל אין איסור במה שהבהמות מושכות הספינה בשפת הנאה ולא דומה להליכה בקרון שאסור. נמצא בסיכום שאם האדם הזה יוצא בתוך 3 ימים לשבת, לא רק בים מלוח, אלא מסכן לנו הרמה, אפילו אם זה יהיה בנהר שמיים מתוקים, וההרגשה של הבחילות והקאות היא הרבה פחות אפילו אחי, עדיין יש לנו צד להחמיר שלא ייכנס בימים 5-6. אלא אם כן יהיה לי דבר מצווה, אבל אם זה לא דבר מצווה, הדבר אסור. אני עובר לסעיף ג'. איך עד מותר להפליג מערב שבת אם נכנס בספינה מערב שבת וקנה בשביתה, אף על פי שמפלגת בשבת מותר, והוא שלא יצא מהספינה מעט שקנה שביתה. אגב, יש אומרים, זה אפילו יצא מן הספינה שרד, מאחר שקנה בשביתה מערב שבת, מותר אחר כך להיכנס בה בשבת ולהפליג. יש שעושים קידוש בספינה ואחר כך חוזרים לביתם ולנים שם, ולמחר חוזרים לספינה ומפליגים. וכן נהגו בקצת מקומות ואין למחות. זאת אומרת, אם לצורך מצווה, לדבר מצווה, האדם הזה יוצא, למדנו בסעיף א', שאפילו בערב שבת מותר. השאלה היא, מה יהיה הדין כשהאונייה של הגויים מפליגה ביום שבת? גם בזה כתבו לנו הראש והרשב"א אפשרות להתיר. איך? אני נכנס ביום שישי, ואני יושב שם בחדר שלי, בתא שלי, הגויים יבואו ויפעילו את המנוע ביום שבת, הגויים יבואו ויעשו מה שיעשו לצורך עצמם, כי רוב הנושאים הם גויים, ואז לי אין בעיה. מרן מתנה שלא יצא משם, נכנס ביום שישי ולא יצא. לפי הרמה אפשר לצאת, הוא סומך על דברי הרן, יכול לבוא לשם, להניח את החפצים שלו שם בחדר, יקנה שם שביתה, יעשה קידוש, אחר כך יחזור הביתה, יישן בבית. אבל אנחנו קיבלנו הוראות מרן, ולכן מן הראוי שלא יצא מהספינה. דווקא מינה, חיילים שמשרתים בחיל הים, על ספינות הטילים, הסטילים או הדבור וכיוצא בהם. הוא יודע מראש שהספינה הזו אמורה לצאת להפלגה בשבת. כאן זה גם נקרא צורך מצווה. הרי הם לא יוצאים לטייל, הם יוצאים כדי להכות באויב, במחבלים וכיוצא בזה. אז אני בא למרן, מן הראוי להחמיר, שיבוא לספינה כבר ביום שישי, ויהיה בחדר שלו, בתא שלו שם, זה מה שראוי להחמיר. אם כי המנהג נגד מרן בדבר הזה. מרן בבית יוסף, כשהביא את המחלוקת, מרן השאיר את העניין קצת פתוח. מרן אמר שיעשו כל אחד באחד כמנהגו. ומהרלב"ח מעיד שהמנהג להקל כדברי מעריק לסיעתו. ולכן, מעיקר הדין, אפילו אם הוא יבוא ביום שבת, אין לנו שום צד לאסור. הן בדוגמה שהאונייה של הגויים הזו מפליגה לצורך מצווה, או בדוגמה השנייה, גם בזה וגם בזה מותר. אבל אם אפשר בקדות רבה להחמיר כדעת מרן, בוודאי שרצוי וכדאי לעשות כן. זה תלוי בכלל, בדין שלמדנו בסעיף א', שצריך להתנות עמו שישבות בשבת. אם האונייה יוצאת בשבת, איך אתה יכול להתנות? זה מה שלמעשה כאן עיקר סלע המחלוקת. מרן סובר שהתנאי הזה הוא לעיכובה, ולכן מרן לא מוצא חן בעיניו היתר, הכולה, שהאונייה תפליג ביום שבת, אפילו אם זה לצורך מצווה. ולכן אמרנו את העצה, שאם הוא בא לשם ביום שישי וישב שם, בזה הכל בסדר. ואם זה הפוך, האדם הזה יצא ביום שלישי או רביעי, הם חוזרים מההפלגה, הצוללת או הספינה חוזרת לנמל ביום שבת. כשאדם יצא בהיתר, במילא מותר לו גם לרדת מהספינה לחוף. אם יצא באיסור, יצא לטייל ביום שישי,
והאונייה חזרה בשבת, אסור לרדת, צריך להישאר שם. אבל אם לא יצאו לטיול, אלא כמו שאמרתי, יצאו לסיור לפטרל, בזה כמן שיצא ביתר, מותר לו לרדת, ויכול להסתובב בכל העיר. הגיע לנמל חיפה, נמל אשדוד, רוצה ללכת לבית הכנסת להתפלל וכיוצא בזה, הכל מותר לו. בתנאי, לפני שיצא מהספינה, כל מה שיש לו בכיס ישאיר שם בחדר. אין לו יותר לטלטל, כי המקום שם אין בו עירוב, ואסור לטלטל להוציא מרשות לרשות בקרמלית, לכן את מה שיש לו ישאיר שם, יצא רק עם הבגדים שלו, יצא לחוף, יצא לביתו, מה שירצה יעשה. כמו שהמשנה בראש שנה כ"ג אמרה, מיילדת שבאה לילד, וכן כיוצא בזה הבא להציל מהגייף, אם חוזרים, יש להם יותר להיכנס לעיר, ויש להם 2,000 אמה לכל רוח. אדם שיצא באיסור, אין לו 2,000 אמה, רק 400. כאן, כיוון שהם יצאו ביתר, לכן הדבר מותר. גם האדם הזה דומה לאותה חכמה הבאה לילד, ולכן יש להם את הכולה, את היתר האמור. על פי זה גם אמרנו, אדם שיצא ברכב שלו, הסיע יולדת לבית החולים. כעת בחזרה, במקום לחזור ברגל, הוא רואה איזה אמבולנס שצריך לבוא לכאן. ויש מקום, מקום פנוי, הוא רוצה לבוא איתו טרם, אין איסור, אם נאמר שזה לא מוסיף בהצטות בתצורך את הדלק, אין כאן איסור דרבנן משהו יושב ברכב, על פי הדין שאמרנו עתה, שהתירו חכמנו את החזרה מחוץ לתחום, הוא הדין גם בדבר הזה, זה נלמד מזה. רק שאנחנו לא בטוחים בדבר הזה, אבל לגבי יום טוב אנחנו בטוחים ביתר. בשבת יש לך עדיין ספקות, אולי כן צריך יותר דלק, אבל לגבי יום טוב אין לך בעיות. שם בוודאי שיש מקום להקל, לכן במקום לחזור ברגל, שיחפש איפה נמצא האמבולנס, יעמוד שם יחכה. עד שיקראו לו, יתלפנו לו לנהג הזה, יגידו לו, אתה צריך לבוא לקחת יולדת לאזור הזה, ואז יצטרף איתו, יבוא לכאן טרם. כל זה בתוך העיר, בתוך ירושלים. אבל אם האדם הזה הביא יולדת מבית שמש לירושלים, חס ושלום להתיר לו לחזור אפילו עם אמבולנס. הסיבה היא, המרחק הוא כ-30 קילומטר, ויש כאן איסור תחומין על איבדי כול העלמה, ואיסור זה מדאורייטה, לפי הרמב״ם ומרן, על יצא יש ממקומו, זה איסור מן התורה, התירו סופו משום תחילתו בדבר דרבנן, לא בדבר דאורייטה. כך כותב רבי שלמה קלוגר על דברי מרן לקמן בסוף סימן שין כפתת. ולכן בזה חלילה וחס ודאי שאסור לו לחזור. איך יש פיקוח נפש? אם אולי יחזור לבית שמש, יקרה איזה אסון בבית שמש, יכולה בית שמש לוותר עליו עד מוצא שבת. ולכן אין לו היתר. כל מה שיתרתי זה בתוך העיר, כדי שיחזור לשכונת הבוחרים. אבל בבית שמש אין לו שום צד היתר, בכל מקרה, כלל ועיקר. אני עובר לסעיף ד', היוצאים בשיירה במדבר, והכל יודעים שהם צריכים לחלל שבת, כי מפני הסכנה לא יוכלו להתעכב במדבר בשבת לבדם. 3 ימים קודם השבת אסורים לצאת. יום ראשון, שני ושלישי מותר לצאת. אם אחר כך יערע לו סכנה ויצטרך לחלל שבת בפני פיקוח נפש, מותר ואין כאן חילול. כאן מה שאמרנו בסעיף א', מרן אומר לגבי שיירה. פה הדבר קצת יותר חמור, כי כאן יש תחומין בוודאי, לבדי כול העלמא, יש כאן איסור תחומין כי זה יבשה. אפילו אחי, אם הוא יצא ביום ראשון שני, אין בעיה. רק אם הוא יצא בימים חמישי, שישי, סמוך מדי לשבת. כאן גם צריך להתנות עמו. שוב, התנאי חייב להיות תנאי בל יעבור. גם מי שחלק על מרן בסעיף א' יודע פה בעניין זה. מרן מסיים על פי דברי התשבט, שכל זה כשנוסע לדבר הרשות. אבל אדם שנוסע לדבר מצווה, כגון העולה לארץ ישראל, אם נזדמנה לו שיירה, אפילו בערב שבת, כיוון דבר מצווה הוא יכול לפרוש. הוא פוסק עמהם לשבות, ומחר שיהיו במדבר לא ירצו לשבות עמו, יכול ללכת עמהם חוץ לתחום מפני פיקוח נפש. ואם נכנס לעיר אחת בשבת, מהלכת כולה. ואפילו יניחוהו מחוץ לעיר ורוצה להיכנס לעיר, מותר. וכיוון דבר מצווה נפק, יש לו 2,000 אמה לכל רוח. מרן מביא לנו דוגמה מוחשית, דבר שהוא מצווה, ואז אין את ההגבלה אם זה ראשון או חמישי, שגם בחמישי יהיה מותר. הדוגמה היא כשהאדם הזה רוצה לעלות לארץ ישראל, בזה כתבו לנו הפוסקים, התשבט בנוער רשבש, שבזה הדבר מותר. מניין לנו שהעלייה
לדור בארץ ישראל היא מצווה, נאמר בתורה בויקרא, וירשתם אותה וישבתם בה. והגמרא במסכת כתובות בדף קופיוד, הספרי, בכמה מקומות, הגמרא מתארת את מעלת ארץ ישראל, את המעלה החשובה של המצווה הזו. שם בספרי מסופר על רבי יוחנן הסנדלר ורבי אלעזר, שרצו לצאת לחוץ לארץ ללמוד תורה אצל רבי יהודה בן בטרה בן ציבין. כשהגיעו לעיר צידון, הסתכלו לכיוון ארץ ישראל, זלבו עיניהם דמעות וקרעו בגדיהם. ואז אמרו את הפסוקים, וירשתם אותה וישבתם בה, וסמיך לה, ושמרתם לעשות את כל החוקים ואת המשפטים. מלמד, סמיכות זו מלמדת אותנו, שמצווה זו, מצוות יישוב ארץ ישראל, וירשתם אותה וישבתם בה, שקולה כנגד כל המצוות שבתורה. כי הפסוק שאחריו אומר, שברתם לעשות את כל החוקים. לכן הסיקו מסקנה וחזרו חזרה. לא המשיכו ללכת, אלא חזרו לארץ ישראל. הרמב"ן, על פי כל דברי הגמרא והמדרשים, פוסק. יש מצוות עשה מן התורה לגור בארץ ישראל, והוא מונה את זה אחת מהתרי"ג מצוות. הוא כותב את זה גם בפירושו על התורה בפרשת מסעי בסוף במדבר. הוא תמה ושואל על הרמב״ם, מדוע הרמב״ם שכח לספור במניין התרי"ג מצוות מצוות עשה זו? כי דבריו פסקו, התשבט, הרשב"ש, המבית, ורבים מגדולי הפוסקים הלכו בדרך זו שיש מצווה מן התורה לגור בארץ. בדעת הרמב״ם יש לנו מחלוקת. יש כמה דעות בדעת הרמב״ם, מדוע באמת הרמב״ם לא מנע, מדוע לא ספר במניין התרי"ג מצוות את המצווה לגור בארץ ישראל. המגילת אסתר, זה אחד מהמפרשים על ספר המצוות, הוא נוקד בדעת הרמב״ם, שכאן אין את החובה מן התורה, אין מצוות עשה זו, אלא הפסוק וירשתם אותה וישבתם בה, זו הבטחה, הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, שנצליח נבוא לארץ ונכבוש את הארץ וירשתם אותה וישבתם בה. זה כמו שהקדוש ברוך הוא מבטיח לי שתהיה עשיר. אין מצווה להיות עשיר, אלא יש לך הבטחה להיות עשיר. כך גם הדבר הזה. אבל לעומתו, הרשב"ש, בנו של התשבט, הוא לא נוקט כך בדעת הרמב״ם, אלא הוא אומר, הוא לא מנה את זה במניין התרי"ג מצוות, זה לא דאורייתא, אבל יש מצווה דרבנן. זה לא אפס חלילה, אלא יש מצווה, הוא מוכיח את זה מכמה וכמה מקומות. הרמב״ם בהלכות מלכים אומר שאסור לצאת מארץ ישראל לחוץ לארץ. אם אין שום מצווה, למה אסור? תגיד, זה היה בזמנם? לא רק בזמנם. הרמב״ם כותב את דברי המשנה בכתובות קופיוד. שם המשנה עוסקת, יש ויכוח בין איש ואישה. האיש אומר, אני רוצה לעלות לארץ ישראל. אשתו לא רוצה. שם גרה אמא שלה לידה. היא לא רוצה להיפרד מהם. המשנה אומרת, יוציא ולא ייתן כתובה. היא אשמה בחורבן הבית, כי היא הייתה צריכה להיכנע ולבוא יחד איתו לארץ ישראל. הכל מעלי לארץ ישראל. אם היא לא רוצה לבוא, זה בעיה שלה, כמו חלילה אישה או זונה או כיוצא בה, שאשמות בהרס הבית יוצאות בלי כתובה, להבדיל גם פה, חלילה היא לא מקבלת כתובה. לאו דווקא בדוגמה הזו, הוא הדין הפוך. האישה הזו באה בטענה, אני רוצה לעלות לארץ. והוא לא רוצה. אבא שלו שם, סבא שלו שם. שוב, חייב לתת לגט. תמיד כשהאישה תובעת גט, יוצאת בלי כתובה. פה לא, פה חייב לתת לה כתובה. כי היא טענה, טענה צודקת. הרמב״ם כותב את כל זה הלכה למעשה. גם מרן דאבן עזר, סימן ע"ה סעיף ג', פסק מרן את כל הדברים האלה הלכה למעשה. כידוע, מרן לא מביא דברים שהם הלכתה למשיכה או דברים שהיו פעם. אלא רק מה שהלכה למעשה. אם נאמר שאין מצוות עשה היום לגור בארץ, אם כן, למה יוציא? סתם יוציא, אתה תחייב אותה לצאת, להתגרש, תאמר לך, אני לא רוצה לקבל גט, תסרב. אלא ודאי שיש מצווה. אלא שהרשב"ש נוקד, אומר, הרמב״ם אומר, זה לא דאורייתא, אלא דרבנן. המבית אומר יותר מזה. המבית בדעת הרמב״ם אומר שיש מצווה מן התורה. למה אם כן הוא לא ספר אותה במניין התרי"ג מצוות? יש כלל. מצווה שהיא כוללת בתוכה הרבה מצוות, לא צריך לספור אותה. להבדיל המצווה הזו, להבדיל כמו מחזיק מפתחות. גם פה.
במצוות יישוב ארץ ישראל יש בתוכה הרבה מצוות. לא לחינם הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו להיות כאן, אלא יש לך מצוות העשה של שביעית, יובל, תרומה, תרומה גדולה, תרומת מעשר, מעשר ראשון, מעשר שני, מעשר עני, חלה, כל המצוות האלה תלויות בארץ. אז אם ספרנו במניין התרי"ג מצוות כל כך הרבה מצוות, ספרנו את כולם, אין לך צורך לספור את מצוות יישוב הארץ, כי בכלל מתי ימנה, ואין לך צורך לכפול ולחזור על הדבר עוד הפעם. זו הטענה שהסכימו איתה הרבה מגדולי האחרונים, האבני נזר ועוד. נמצא שגם בדעת הרמב״ן יש אומרים שהוא מודה לדברי הרמב״ן שיש מצוות עשה לגור בארץ. עובדה, מרן התיר כאן, שאפילו ביום שישי האדם הזה יכול לבוא ולצאת לשיירה יחד איתם, למרות שהוא יודע שהדבר יהיה כרוך בחילולי שבת, אפילו אחי מרן התיר בדבר, כיוון שהיציאה כאן לצורך מצווה, כך הוא הדין, עצם הדבר בפני עצמו, ברור שיש מצווה. מי שעומד כנגד כל הדעות האלה, רבנו חיים הכהן שהובא בתוספות בכתובות קופיוד. שם התוספות אומרים בשמו, שהיום בזמן הזה אין את המצווה. מדוע ולמה? יש שני פירושים בדעתו. פירוש הראשון, יש הרבה מצוות שקשה לקיים אותן. תרומה, מעשר, שביעי, קשה. ולכן לא כדאי לבוא. תבוא לארץ, לחלל את קדושת הארץ, יבואו כאן ויחעיסו את הקדוש ברוך הוא. לא דומה אדם שמחעיס את המלך ברחוב, או שבא לארמון שלו, בפלטרין של מלך, בא ומחעיס אותו. עונשו חמור פי כמה וכמה. אז הגמרא אמרה בשבת ד', אדם שהדביק פת בתנור ביום שבת, התירו לו לרדותה לפני שתאפה. אומרים לאדם חתו כדי שהוא יזכה, מוטב שירדה ויעשה איסור דרבנן ולא יבוא לידי איסור סקילה חמור. גם פה אני נמנע, אני לא בא לארץ, כדי שלא יקשל באיסורי טבל וכיוצא בזה. אם נלך לפי הטענה הזו, היום ברוך השם אין לנו בעיה כזו. היום בזמננו אתה הולך ברוך השם לכל החנויות במחנה יהודה, לכולם יש הכשר מהבדת, הם דואגים לבעיה של טבל, לכל הבעיות, ברוך השם, הכל בסדר. אנחנו עומדים בניסיונות האלה בכבוד. ממילא, גם רבנו חיים הכהן יודע שיהיה מותר. שיהיה לא רק מותר, אלא גם חובה לבוא ולגור כאן בארץ. הסבר שני, שהסבירו את דברי רבנו חיים הכהן, הנסיעה מחוץ לארץ לארץ פעם הייתה על ידי סירות. סירה בחורף יכולה להתהפך וכולם יטבעו. ולצערנו הרבה יהודים במשך מאות השנים האלה שניסו לבוא לארץ ולא זכו להגיע לכאן באמת מתו בדרך, או שהאונייה טבעה או כיוצא בזה. ולכן בגלל הסכנה הוא פותר אותנו מהחיוב של מצווה זו. לפי הטענה הזו, היום בזמן זה אין שום סכנה. אתה טס מארצות הברית לכאן, הטיסה אין בה כמעט סיכון. אפילו לנסוע ברכב זה יותר סכנה. הסטטיסטיקה מראה שיש יותר תאונות ברכב מאשר במטוסים. הסכנה היא מינימלית, אפס פסיק. ממילא, אין היום סכנה. אתה יכול בקלות רבה להגיע לארץ, אתה חייב. הגאון רבי רחמים חביתא הכהן, הוא היה הרב של ג'רבה בתוניס. הוא דן בשאלה הזו ואומר, היום קל מאוד לבוא, ממילא חייבים לבוא. ובאמת הרב בא לארץ. אלא שטענו לו, אמרו לו, שמי שבא לארץ צריך להתגייס לצבא, ואם הוא יהיה בגולני זה סכנה. טוב, אם משום אם זה כל הבעיה, מי אמר שהוא ילך לגולני? מי אמר לו שיתנדב לסיירת או לצנחנים? שילך יהיה טבח, ימצא לו תפקיד אחר בצבא. חסר מה לעשות בצבא? שיהיה מכונאי ונהג וימצא הרבה דרכים אחרות. אז זה לא בעיה, מצד זה אפשר לפתור את הבעיה, והוא לא חייב לקחת סיכון גבוה על עצמו. נמצא שברוך השם אלפים מורבבות חיים פה ברוך השם בלי סכנה, ולכן לא צריך לחשוש. מי אמר שהוא צריך לגור באצבע הגליל שיפלו עליו קטיושות? שיגור בירושלים בשכונת הבוכרים. ולכן בחיי גוונה המסקנה היא, גם הליבה דרבנו חיים הכהן, אין שום היתר להימנע מלעלות בזמן הזה לארץ. ברור הדבר שיש חובה לבוא ולגור בארץ ישראל, לקיים את המצווה היקרה זו, ורשתם אותה וישבתם בה. הפוסקים העירו ואמרו, תמיד הראש פוסק את דברי התוספות להלכה ולמעשה. תמיד הוא מעתיק אותם. אפילו כשהוא חולק עליהם, הוא מביא אותם וחולק. פה בכלל לא כתב אותם.
לכן הם רוצים לומר שזה לא מהתוספות, אלא איזה תלמיד הכניס את זה. נמצא שאפילו אם זה בכלל תוספות או לא, גם על זה יש שאלה. מרן בכמה וכמה מקומות התייחס לבעיה הזו ברמז, ופסק נגד רבנו חיים הכהן אפילו בזמנם, שהייתה עדיין סכנה. פה המקום הראשון. מקום השני, סימן שין וב סעיף ד', שם מרן כותב, אדם שקונה בית בארץ ישראל בגוי, אפילו אם יהיה צריך לעשות שיבות אחד במקום מצווה זו, מותר. תמיד צריך שיבות ישיבות במקום מצווה, שירד עוד דרגה. פה אפילו שיבות אחת התארנו. הכיצד? היה סיכום חיובי, אמרתי לגוי, תבוא ביום שישי, אנחנו חותמים על ההסכם. אני הכנתי את ההסכם, מילאתי אותו, חתמתי עליו הכל, הגוי הרשע הזה לא בא. אני הכנתי לו כסף, ירוק, הכל, הוא לא בא. מתי בא? בא בתשע, ליל שבת הוא בא. האפנדי הזה נכנס. עכשיו להגיד לו לחתום, אמירה לגוי שבות, וכאן זה לצורך מצווה. מצוות יישוב ארץ ישראל, שאני אגאל ממנו את הבית, את הקרקע, לכן אני אומר לו, הנה החוזה פה, תיקח, תחתום. אני מראה לו איך חתמים, הנה פה יש דיו, תרטיב את האצבע שלך, תחתום פה, שם, מצד הזה, מצד ההוא. אחר כך אני אומר לו, אחרי שגמר, יש לך פה במגירה את הדולרים, תיקח, תספור. את כל זה אני אומר לו, וזה אמירה לגוי. אפילו אחי, לצורך מצווה הדבר מותר. לא רק שמרן פסק שזה מצווה, אלא הקל במצווה הזו יותר מכל המצוות האחרות. אם יהיה מצווה אחרת בשבות אחת, יהיה אסור, רק צריך שיהיה שבות ושבות. פה מרן הקל בדבר, כי זה נחשב מצווה דרבים. למה זה מצווה דרבים? אני מניח תפילין, זה נוגע רק לי. לא שייך לאדם השני אם אני הנחתי או לא. אבל כאן, לגור בארץ ישראל, כשיש לך שכן גוי, שותפו של עמלק, זה לא קל. אבל כשהשכן שלי יהודי, זה נוח מאוד. ככל שיש כאן יותר יהודים, יותר קל לגור בארץ ישראל. אם היינו כאן 15 מיליון יהודים, גמרנו, לא היינו פוחדים מהגויים. מי היה מהי, זה עשים לנו מטעני חבלה. היינו ברוך השם שולטים בכיפה. לצערנו, הרוב הגדול שם, 80% מהיהודים בגולה, ולכן אנחנו מבלים. נמצא שהמצווה הזו יש לה השלכה וקשר גם כלפי היהודים האחרים שגרים במקומות אחרים בתוך הארץ. ולכן זה נחשב כאין מצווה דרבים, שאפילו שבות אחד במקום מצווה זו, גם כן היתרנו בדבר. מקום נוסף שמרן מתייחס לזה. עבד כנעני שרוצה לעלות לארץ. הרב חייב להביא אותו לכאן. ואם הרב אומר אני לא יכול, שימכור אותו למישהו אחר שבא לארץ. וכן הפוך. הרב הזה גר בארץ יחד עם עבדו ורוצה ללכת לגולה. העבד יכול לסרב, יאמר לו, פה יושב כי הביתיה. הוא יכול לומר לו, תשתוק, אתה עבד, אל תגיד לי מה לעשות. אתה רואה, כמו להבדיל לגבי אישה, כל מעלים לירושלים, לארץ ישראל, אותו כלל שייך גם פה. כותב שם הגר"א על המקום, וזה שלא כרבנו חיים הכהן. גם הכנסת הגדולה בדעת מרן עוקד, שמרן לא סובר כרבנו חיים, אלא מרן סובר, שיש היום בזמן הזה מצוות עשה דאורייתא לגור בארץ ישראל. והמצווה הזו כל כך חשובה. כל רגע ורגע שאדם יושב כאן מקיים מצווה בכל גופו. יש מצוות שאדם עושה ביד, בראש, בפה, אבל כאן כל הגוף כולו מתקדש. יש רק שתי מצוות מהתורה שאדם מקדש את כל גופו בבת אחת. והם, ויהי בשלם שלמות כל הגוף, ויהי בשלם סוכו ומעונתו בציון. אתה נכנס לסוכה כל הגוף, לא חלק, וכן גם מעונתו בציון לגור בארץ ישראל. אדם שנמצא פה בארץ, הגמרא בכתובות קוף יוד, הגמרא אומרת, העם עליה נשאו עוון. היינו שמוחלים לו את עוונותיו, הולך 400 בארץ ישראל. אין הכוונה באדם רשע. הנה תראה עשיו, עשיו גר בארץ. אתה חושב שהעשיו הוא מנחלי העולם הבא? הוא בגיהינום, גיהינום נמצא. הגמרא אומרת, אין מידי מציל, אין יצחק מציל את עשיו. למרות שגר בארץ. עד רבה, עונשו חמור, כי הוא מכעיס את המלך בפלטרין שלו, כאן בארץ. ולכן אין חסינות לאדם שנמצא בארץ, לומר, המצווה הזאת תגן בעדי. אלא, כוונת הגמרא היא, אדם שפעם עשה עבירות, היום זכה, הכיר את האמת וחזר בתשובה. הרי קראנו בדברי הרמב״ם, פרק א' מהלכות תשובה, הלכה ד', שאדם שעשה עבירות חמורות, כגון עבירות שיש עליהם קראת או מיתת בדין, אפילו אם יחזור בתשובה אין לו כפרה.
אלא תשובה ביום הכיפורים תולים ואיסורים ממרקים, שנאמר ופקדתי בשבט פשעם ובנגעים עבנם. אז מה יעשה האדם הזה? לזה הגברה רומזת, יבוא לארץ, זכות המצווה שיושב כאן בארץ יגן בעדו מהאיסורים, ואז תשובה ביום הכיפורים יכולים לכפר בעדו. כן, וגם הסברנו את הגמרה לגבי אדם שומר שבת כהלכתו, אפילו עובד עבודה זרה כאינו שמוחלים לו. אין הכוונה שעובד היום, אלא עבד פעם, ואל תומע שצריך בשבילו איסורים, אלא בזכות שמירת השבת מתכפר לו, כמו שגם כוח התורה לכפר, כוח התפילה יכולה לכפר, הוא עדין גם הדבר הזה. נמצא, אתה רואה עד כמה מעלת ארץ ישראל חשובה מאוד, שאפילו לכפר את העוונות יש בזה מעלה, לא רק בחיים, אלא גם לאחר מיתה, שנאמר, וכיפר אדמתו עמו. מי שקבור כאן יש לו כפרה, ולכן אפילו אדם שלא זכה למות כאן, מת שם, כדאי להביא את ארונו לארץ. אבל אינו דומה קולטטו מחיים לקולטטו לאחר מיתה, כמו שהגמרא שם אמרה על עולה, אדם שזכה גם להיפטר כאן, בוודאי שמעלתו עוד יותר חשובה. בכל מקום, החוכמה היא לא רק להיקבר כאן, לא רק לבוא ולדאוג מה יהיה אחרי 120. יותר ויותר צריך לדאוג שיחיה כאן. יחיה כאן בארץ ישראל, יקדש את עצמו ויוסיף עוד תורה ועוד מעשים טובים. הגמרא שם ממשיכה ואומרת, אדם שגר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוה, ואדם שגר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה. שנאמר, הגמרא דורשת ממה שנאמר בשמואל א' פרק כ"ו, דוד המלך אמר כשהיה בורח משאול, היה צריך לברוח לארץ פלישתים, כי גרשוני היום מסתפח בנחלת השם, לאמור לך עבוד אלוהים אחרים. וכי מי אמר לדוד המלך שילך לעבוד עבודה זרה? אלא היה צריך לעזוב את הארץ, ואדם שעוזב את הארץ כאילו עובד עבודה זרה. הגמרא בבבא בתרא קופיות, הגמרא אומרת שאפילו יעבוד עבודה זרה ולא יזדקק לבריות, וזה מה שטעה בעניין הזה מיכה. האמת, מפרש לנו מהר"ם שיף, אדם שיוצא לחוץ לארץ כאילו עובד עבודה זרה. אבל אם השאלה, אני יכול לחיות בארץ אבל אין לי פרנסה, אני אעסוק נדבות, שם בחוץ לארץ יהיה לי פרנסה, לצורך זה מותר לצאת. אפילו יעבוד עבודה זרה, הכוונה היא יצא לחוץ לארץ, ששם כאילו אין לו אלוה, ובלבד שלא יזדקק לבריות. עד כדי כך גרוע הדבר, אדם שנזקק לבריות. בכל מקום, אתה רואה עד כמה רבותינו החשיבו את הארץ, את ארץ ישראל. הכוזרי מסביר ואומר, אדם יכול לטפס במעלות היראה, יכול לעלות ברוחניות, אבל בחוץ לארץ יש לו כעין תקרה, יש מקסימום, פה בארץ לא. עובדה, הנבואה יכולה לשרות פה בארץ. אחת מהמדרגות הגבוהות ברוחניות זו מדרגת הנבואה. שם אדם לא יכול להיות נביא. רק נביא שהתחיל להתנבא בארץ יכול להמשיך שם, כמו יחזקאל הנביא. הלאה וכי לא. אתה רואה שהשפע הרוחני יורד פה. לא לחינם אמרה התורה שצריכים לבוא לגור כאן בארץ. למה? כי זה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים, ומלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, באדם שמקיים כאן ושומר כאן את התורה והמצוות ועושה רצון אבינו שבשמיים. רב פיינשטיין באגרות משה רוצה לומר שמצוות יישוב ארץ ישראל דומה לטלית. אם אתה לובש את הטלית, יש לך מצווה. לא לבשת, אין לך בגד ארבע כנפות, לא עשית עוון. אבל החזון איש חולק. החזון איש אומר, יש מצווה קיומית וחיובית לגור כאן בארץ. זה לא כמו טלית, אלא יותר מזה. אחרת, אם האישה טובה עד גט, היא רוצה לבוא לארץ, נגיד לבעלה, מי שלא רוצה טלית, זה לא עוון, זה לא נורא. אין לו בגד ארבע כנפות, לא חובה. למה צריך לכפות על הדבר הזה? מאותם הדינים משמע שזו מצווה חיובית, וזה לא רק בגדר רשות, אם יש לך טלית תלבש, אם לא לא, אלא זו חובה גמורה. מתי כן מותר לצאת מארץ ישראל לחוץ לארץ? הרמב״ם בסוף היד החזקה, הרמב״ם מפרט ואומר לנו שלושה דברים הם: דבר ראשון לצורך לימוד תורה, דבר שני למצוות פריה ורבייה או לפרנסה. יש כאן רעב, אין הפרנסה, אז יהיה מותר. התוספות שואלים, איך אתה עומד לצורך פריה ורבייה מותר? הקשו מהמעשו של רבי חנינה, בא יוון ושאל אותו, אחיו מת בחוץ לארץ בלי בנים, הוא רוצה לצאת לחוץ לארץ כדי לייבם
מותר או לא? זה צורך מצווה. ענה לו רבי חנינה, אחיו חיבק חק נוכריה, חוץ לארץ מכונה בשם נוכריה. אחיו גר שמה, אחיך חיבק חק נוכריה, ברוך המקום שהרגו. הוא רוצה ללכת אחריו? כן, אתה רואה, גם לצורך מצווה אסור. שני תירוצים בדבר. תירוץ הראשון, גם לצורך חתונה, פריה ורביה, מתי מותר? כשיוצא על מנת לחזור. הולך, מתחתן שמה, כדי שהאימא של הכלה תראה את החתונה. בסדר, נעשה שם את החתונה. אחרי שנגמר ירח הדבש, שבוע שבעת ימי המשתה נגמר, באים לגור פה בשכונת הבוכרי. לצורך זה, זמנית, חודש אחד יצא. אבל אם הוא הולך לגור שם אסור, אפילו לצורך חתונה אסור. ושם היוון שאל, הוא רוצה לגור שם, ולכן היה אסור. מרן בבן עזר סימן י' אומר ששם היוון היה לו אישה אחרת, וכבר קיים פריה ורביה מהאישה הראשונה, ולכן היה אסור. כל מקום אתה רואה, אפילו לצורך מצווה לא יתרנו, אלא אם כן עושה את זה זמנית, עריי. להתנחל שם בקבע, הדבר אסור. גם כשיש רעב, אומר הרמב״ם, אפילו אז זה לא טוב, זה לא שבח. מביא לנו הרמב״ם ראיה. מחלון וחיליון בני אחימלך. שניהם היו מגדולי הדור, והם מצאו בגלל שהיה כאן רעב בבית לחם. אפילו אחי, מידת הדין פגעה בם קשה, תראה מה היה באחריתם. לכן זה לא שבח לצאת, אפילו בזמן שיש רעב. כל בחומר כשאין רעב. היום ברור. אני עובר לסימן רשממתת סעיף א'. אין הולכים בערב שבת יותר משלוש פרסאות, כדי שיגיע לביתו בעוד היום גדול ויוכל להכין צורכי סעודה לשבת, בין שהולך לבית אחרים, בין שהולך לביתו. ואני מילא כשהוא ביישוב במקום שיוכל להכין צורכי שבת, אבל במקום שהוא שם אי אפשר לו להכין צורכי שבת, או שאינו מקום יישוב בטוח, מותר ללכת אפילו כמה פרסאות. ואם שלח להודיעם שהוא הולך שם בשבת, מותר ללך כמה פרסאות בכל גוונה. גזרו חכמנו ואסרו לאדם לנסוע יותר משלוש פרסאות ביום שישי. פרסה זה 4 קילומטר. כמה זמן ברגל לוקח לאדם להגיע מרחק הזה? לאדם ממוצע זה בערך 72 דקות. אם כן, שלוש פרסאות, 3 שעות ו-36 דקות. עד 3 שעות ו-36 דקות, מרחק הזה מותר לך לנסוע. יותר מזה, הגמרא בסוכה ממדלת אומרת שאסור. מה הטעם של האיסור? אם אתה יוצא מוקדם, מגיע בבוקר השכם מוקדם, ראו אותך ב-10 בבוקר, שבאת להתארח, יכולים להכין לך צורכי שבת. הם מבשלים בשר, יוסיפו מיד עוד מנה גם בשבילך. אם הגעת לשם ב-10 בבוקר, אז יכולים בקלי קלות להספיק ולבשל עד הלילה, אין לך שום בעיה. אבל אם האדם הזה מגיע בשעות האחרונות של היום, מגיע ב-3:30, 4, אז עד שהם יתחילו להכין ועד שיתבשל, זה לוקח הרבה זמן. בינתיים עלולים להגיע לחילול שבת. ולכן, בגלל חשש ביטול עונג שבת, גזרו חכמנו ואמרו שאסור ללכת בערב שבת יותר משלוש פרסאות. זה הדין שנאמר בגמרא. כך פסקו להלכה, הרמב״ם, הראש, הריף, רוב הפוסקים העתיקו את כל זה להלכה למעשה, וכך ההלכה. אלא שהאגודה כותב, כל זה היה בזמנם. בזמנם היו רגילים לבשל בדיוק. צריכים 3 מנות, מבשלים בדיוק, לא פחות ולא יותר. היום רוב האנשים לא מבשלים בדיוק, אלא ברכת הבית מרובה. בפרט בית שיש בו הרבה ילדים, אז האמא לא עושה חשבון בדיוק לספור כמה מנות היא מכינה. היא ממלאת את כל הסיר, שמה תפוחי אדמה, שמה בלי חשבון. אם יבוא האורח הזה, בוודאי שתהיה לו מנה. ואין חשש שהתבטלו לגמרי ממצוות עונג שבת, וזה אומר האגודה שהדבר מותר. דברי האגודה צוטטו להלכה בדברי המגן אברהם, הבאר התה בסעיף קטן ב', קיצור שולחן ערוך, המשנה ברורה ועוד. וכך ההלכה למעשה, שהיום בזמננו אין צד לאסור, ולא רק בגלל סברה זו. זאת ועוד,
היום בזמן הזה אין חשש שיגיע לביטול מצוות עונג שבת, כי לרוב האנשים יש היום קופסאות שימורים. אם האדם הזה יגיע, מה אתה חושב? שהוא יישאר עייב? לא יהיה לו מה לאכול בשבת? לכולם יש היום קופסאות שימורים, אם זה של ירקות, אפונה, גזר וכיוצא בזה, אם זה דגים, סרדינים וכיוצא בזה, ויש גם בשר. הרבה פעמים האדם הזה יכול למצוא את כל מה שיצטרך. אם אצלו אין, אצל השכן יש. גם בלחם, אדם יכול בקלות רבה לקבל בהלוואה לחם אחד, וכן כיוצא בזה. ולכן, מעיקר הדין הדבר מותר. אף על פי כן, למרות שיתרנו לאדם הזה לנסוע יותר מהזמן הקצוב פה, אפילו אם האדם הזה לא יגיע ב-10 בבוקר, יגיע ב-1 או ב-2 אחר הצהריים, למרות שיתרנו על פי הסברות הללו, אפילו אחי, לא טוב לך תחילה לנהוג כן. אלא, אדם מסודר, אם רוצה לבוא הביתה, נניח הוא נמצא במילואים, משרת אש שם, ודעתו להגיע הביתה, תרים טלפון בבוקר, תצלצל ותודיע. אתה מרים טלפון בבוקר ב-7, אני השבת בעזרת השם בבית, ואז הכינו לך את הכל. נכון שיש סרדין, עטו לכולם יתנו בשר, ולאורח הנכבד יתנו סרדין, זה לא מתאים. בעלת הבית רוצה שגם הוא יהיה לו חתיכת בשר, חתיכה ראויה להתקבל. ובשר לוקח כמה שעות עד שיתבשל. לא לכל אחד יש סיר לחץ שבתוך שעה זה יכול להתבשל. ולכן מן הראוי, אדם מסודר, מודיע מראש, בפרט אם הוא אורח. הוא לא בא לביתו, אלא הוא אורח בבית של אנשים אחרים. השתדל להקדים ולהודיע, כדי שידע איפה הוא עומד, ולא יבוא לידי תקלות ומניעת עונג שבת, או שיגרום להם הנה עימות בצורה זו או אחרת. לכן השתדל תמיד להשאיר הודעה. אם הוא רוצה להקדים, במקום להודיע ביום שישי, הוא מודיע ביום חמישי, עוד יותר טוב. יקדים ויודיע, כדי שהכל יהיה מוכן בצורה מסודרת. כל ההגבלה הזו, אם במקומו הכל בסדר. במקום שהוא נמצא, אם יישאר, יש לו שם עונג שבת. הולך למקום השני, שם לא יהיה לו, לכן אל תיסע. אבל אם האדם הזה יודע, פה בוודאי אין. אולי שם יהיה. אז בוודאי שמותר לו לנסוע, אולי לפחות שם יוכל לקיים את עונג שבת, כך שאין את ההגבלה הזו. הביאור ההלכה מסתפק, מה יהיה אם האדם הזה נוסע לדבר מצווה, אם יש את ההגבלה הזו או לא? המסקנה שלו שכן, שמותר בתנאי שישתדל להגיע מוקדם ככל האפשר. אם הוא יגיע בעוד היום גדול, כמה שהוא הולך לדבר מצווה, יהיה הדבר מותר. כדאי הדבר שאדם ישתדל לא לנסוע בשעות האחרונות של יום שישי. ישתדל תמיד לצאת מוקדם ככל האפשר, לא מהדין שלמדנו עתה, לא מצד הדבר הזה, אלא כמו שאומר המשנה ברורה לקמן בסימן רשנון ור, אם הוא ממש עד השנייה האחרונה מתעכב, יש חשש שיבוא לידי חילול שבת. אנשים רבים נדמה להם שהם יגיעו, הכל יהיה בסדר, הכל בזמן, אבל לפעמים נתקעים באיזה פקק תנועה, ואז מחכים. נכון שהאוטו מכאן לתל אביב נוסע ב-40 דקות, ב-50 דקות. זה אם הכל פתוח, אתה נוסע בערב, תיסע בליל שישי ב-10 בלילה, אז בלילה הכל פתוח, אין תנועה עמוסה, ואז הכל בסדר. אבל אתה יוצא ביום שישי בשעה 2:30, 3, ואז הכבישים עמוסים מאוד. מי יודע אם הוא לא ייתקע באיזה פקק, יגיע לצומת מסובים, ואז עומדים שם חצי שעה, שעה. אם יגיע השבת, יגיע 4:50, אסור לו להמשיך לנסוע. יאמר לנהג, תעצור לי רגע, אני יורד. וזהו, נרד שם ליד הצומת, וישבות שם את השבת, יישאר שם 24 שעות. יש לו יין, אין לו יין, יש לו חלות, אין חלות, זה לא משנה. זה לא פיקוח נפש, להישאר יממה אחת ליד הכביש, אין שום סכנה, ולא מתירים חילול שבת אם האדם הזה אין לו שום סכנה. אז יצטרך האדם הזה להיות שם יממה שלמה, לבלות שם את השבת, כך יהודי רשמיים נוהג, זה לא חוכמה ולא תבונה, אלא אתה צריך לנסוע לתל אביב, תצא מוקדם. תצא ב-12 בצהריים, ואז גם אם יהיה פקק, גם אם תתקע באיזה מקום, במקום להגיע ב-1, יגיע ב-2. אז הוא יגיע, יש לו זמן רב לפני השבת, וזה מה שחייב כל יהודי רשמיים לעשות, ולא לצאת ממש בשניות האחרונות עם דכדוכה של נפש. יש אנשים שזה דרכם כסלמו, אנשים שנולדו על צד שמאל, ותמיד הם עצילים כאלה, תמיד הם מפגרים, תמיד האדם הזה יהיה אחרון,
טוב, עם חולה כרוני כזה אולי אין מה לדבר בכלל, זה המקרה אבוד. אבל רוב בני האדם מיושבים לא נוהגים כך, אלא השתדלו להקדים ככל האפשר, כדי לא לגרום חילולי שבת. גם חיילים שנמצאים בצבא, בדרך כלל, אתה מודיע יום קודם לקצין, כך וכך העניין, אני לא גר בחיפה, אני גר בירושלים. ולכן, במקום לצאת באחת, אני רוצה להשתחרר ב-11. אני יוצא שעתיים קודם, בדרך כלל, רוב ככל המקרים הוא ייתן לך, אין בעיות. אלא אם כן אתה עושה לו תמיד צרות, תמיד אתה יורד לחיים שלו, אז הוא מחפש אותך, יאללה, כאן ייתן לך גם מנה אחת אפיים. אבל מרוב המקרים, כל קצין שיש לו מוח בקודקודו, אם הוא לא יתחלק על השכל, אז הקצין הזה יגיד לך, בבקשה, תיסע. אתה יוצא משם ב-11, עדיין אין פקקים, עדיין כל הכבישים פתוחים, אתה יכול להגיע לירושלים, 1:30, 2 אתה פה, אתה יכול להכין את כל צורכי שבת, לכן תשתדל באמת להקדים, להודיע לו יום קודם. אם אתה בא אליו ברגע האחרון, זה לא טוב. אתה בא אליו ב-11, אתה אומר לו, אני רוצה כעת ללכת. לא תמיד האדם הזה יכול להגיד לך, תלך מיד. אם הוא דתי, השמיים יבין אותך מיד, אבל אם הוא לא דתי, הוא לא יבין אותך. תקדים, כשאתה מודיע מראש יום קודם, אתה יכול להסביר יפה, יש זמן להסביר יפה, הוא יכול לתכנן גם את העבודה בצורה כזו, שיוכל למלא את הכל בצורה מסודרת, וההיעדרות שלך אחרי 11 לא תהיה משמעותית בשבילו. לכן בכל הדברים האלה אדם ינהג בחוכמה ובתבונה, בדרכי נועם, בלשון יפה, ואז אוכל בעזרת השם להגיע למקומו, לחיים טובים ושלום. אם במקרה כזה נניח, והוא הוציא אותו, שחרר אותו רק ב-2, אז אל תצא, תישאר שם. אם לא תצא מהבסיס לירושלים, אלא תישאר שם בשבת, זה סכנת נפשות? אם תישאר בבסיס חלילה זה סכנה? לא. נכון שאדם מתגעגע על הבית, רוצה לראות את אשתו, את הילדים, הרבה זמן לא ראה אותם, שבועיים, 3, שילופי, זה לא פיקוח נפש. אז אם באמת לא הצליח לצאת לפני הזמן, אין לך נמה, יישאר תקוע שם, ואין לו היתר לבוא הביתה. הרבה פעמים האדם הזה נדמה לו, אני אקח טרמפים, טרמפים נוסעים יותר מהר מאותו. והאמת הפוך. הרבה פעמים האדם הזה לא מגיע בזמן הנכון, ומטלטל מאוטו לאוטו, אולי יישאר, יגיע שעה 5, הוא יישאר בדרך לירושלים, יישאר בקסטל או לפני הקסטל, אני יודע איפה הוא יישאר. זה לא טוב, אדם מחושב לא נוהג כך. אלא, בכל מקרה, אם לא הצלחת לצאת מוקדם, שיישאר שם במקום עד מוצא שבת. אם האדם הזה הגיע לקסטל, אסור לו לבוא אפילו ברגל. נניח אם הוא נמצא בראש הר הקסטל, מותר לו לפנות ימינה או שמאלה, יש שם נבשרת ירושלים. אז מותר לו ללכת עד 960 מטר, זאת בתנאי שאין לו שום חפץ ביד. אין לו תרמיל, אין לו מטפחת בכיס, שום דבר אין לו. הליכה מחוץ לבתים עד 960 מטר מותרת. ואז אין בעיה, ישבות שם את השבת. אבל אם יש לו מזוודות וכן הלאה, אסור לו לנסוע עד הקסטל, אלא הגיע למושב שואבה ליד בית מאיר, שם הוא יכול לעצור ב4:30, נגיד לנהג, תן לי לרדת פה, וזהו. יגיע לשם לשואבה וינסה להתארח אצל אחת המשפחות, ישבות שם, אין לו יותר להתקדם עד הקסטל. אבל אם האדם הזה הצליח להגיע עד 4:50, הרכב הגיע לגשר מוצא. אם הגיע עד שם, מותר לו לבוא לירושלים. הסיבה היא, העירוב שמקיף אותנו מגיע עד מוצא. ואז האדם הזה יבוא שעתיים ברגל, מגשר מוצא עד כאן, ייקח לו כשעתיים, בזה יש לו על מי לסמוך. בתנאי ששוב האדם הזה, אם הוא מחמיר כדעת מרן, לא מטלטל בשבת,
אז את המזוודה ישאיר שם, ימצא שם איזה אדם במוצא, שישמור לו את המזוודה, אני אבוא במוצאי שבת, אני אקח ממך את המזוודה והחפצים, ויבוא כמו שהוא יבוא עם החליפה שלו, יבוא ברגל, רק בזה יהיה הדבר מותר. אבל אם הגיע 4:50, 10 דקות לפני השקיעה, והרכב נמצא במעלה הקסטל, אין לו היתר להמשיך לנסוע. המקסימום שיכולים להתיר לו עד 10 דקות לפני השקיעה ולא יותר, ולכן בכל מקום שיגיע, שם הוא חייב לעצור ואין לו היתר להמשיך. כל זה אני מדבר לשעת חירום. אבל בלכתחילה אסור לאדם לתכנן נסיעה שיגיע ממש בשניות האחרונות, כמו שאמרתי קודם, כדי שחלילה וחס לא יבוא לידי חילולי שבת. דבר שני, אם האדם הזה נוסע עם רכב נהג יהודי, או מונית או אוטובוס, אפילו אם נאמר אני אגיע לירושלים 4:30, חצי שעה לפני השקיעה, אבל אתה יודע שנהג המונית הזה הוא לא גר בירושלים, הוא צריך לחזור חזרה לעירו, אז הוא בשבילך הגיע לירושלים, שילמת לו יפה, ספיישל, עכשיו הוא יחזור חזרה, ייסע בליל שבת. אתה גורם כאן מכשול ותקלה. למה תגרום תקלה ומכשול ליהודים, תסייע להם שיעבדו בשבת, שיסעו ביום השבת? אדם מרשמיים בוודאי שלא נוהג בדרך העקומה הזו, אלא ישתדל להקדים ככל האפשר, וככל שהנסיעה ארוכה יותר, כך גם צריך להביא בחשבון תקלות מסוימות, עקבות מסוימות, ולכן מן הראוי שישתדל להקדים. נעבור לסעיף ב'. אסור לקבוע בערב שבת סעודה ומשתה שאינו רגיל בימי החול, ואפילו היא סעודת אירוסין, מפני כבוד השבת, שייכנס לשבת כשהוא תאב לאכול, וכל היום בכלל האיסור. הגה, בסעודה שזמנה בערב שבת, כגון ברית מילה או פדיון הבן, מותר. כן, נראה לי בכן המנהג פשוט. אסור לאדם לקבוע סעודה בערב שבת. הגמרא בפסחים למדווה, הגמרא אומרת, שתי משפחות היו ונעקרו מן העולם בגלל עוון, עוון שעשו. המשפחה הראשונה, העוון שלה היה, במקום ללכת ללמוד תורה ביום שבת אחר הצהריים, במקום זה קבעו את הסעודה, סעודה שלישית, יושבים, אוכלים, שותים, שרים פזמוני שבת, נהנים מהחיים. נכון שסעודת שבת היא מצווה, אבל את המצווה הזאת הוא יכול להקדים או לאחר. למה תעשה את המצווה הזו דווקא בשעה שהחכם אומר שיעור בהלכה? ולכן נענשו קשות בדבר הזה, אוכל פירותיהם בעולם הזה, חלילה נעקרו מן העולם בגלל זה. משפחה השנייה, קבעו סעודתם בערב שבת. מה יש בערב שבת? מדוע ולמה אסור? אנחנו מצווים לענג את השבת וקראת על השבת עונג. ואדם שאוכל ביום שישי, אין לו תיאבון לאכול בליל שבת. ולכן אם האדם הזה רוצה לקבוע סעודת אירוסין, מזמין את כל החברים, אני מתערף ביום שישי באחת בצהריים. הוא אומר באחת, עד שמתחילים זה 2, ועד שיגמרו את הסעודה יהיה 4:30. אם גמרו לאכול ב-4, איך יהיה להם תיאבון להתחיל סעודת שבת ב-5:30? אדם מסוגל לאכול שתי סעודות רצוף? אי אפשר. נמצא שהאדם הזה עוקר את סעודת השבת, מצוות עונג שבת, ולכן אסרו חכמנו לקבוע בערב שבת סעודה או משתה כמו סעודת אירוסין וכיוצא בזה. יש מחלוקת לגבי השידוכים שעושים בימינו. בזמנם האירוסין היה שנותנים טבעת. היום לא נותנים טבעת בשעת האירוסין, אלא זה כאין חוזה, הסכם. המסקנה היא גם בזה מן הראוי להחמיר, אסור לעשות סעודה כזו. אלא שכותב המגן אברהם, כל זה כשעושים סעודה ממש. אבל הם לא עושים סעודה, אלא מחלקים מעט עוגות, מעט סוכריות וגומרים רק בזה. בזה אין איסור, בזה הדבר מותר גם לכתחילה. כל החילוק הזה שאמרנו זה לגבי אירוסין. את האירוסין אתה יכול למעשה לאחר למוצאי שבת. אתה יכול לעשות את השידוכים האלה ביום שישי בבוקר. אתה יכול לשנות קצת. אבל מה שאין כן לגבי סעודת ברית מילה זה לא כך. שם נולד הילד ביום שישי. אין לך זמן אחר לעשות את המילה, רק ביום שישי. ולכן בוודאי שמותר לעשות את המצווה, מצוות המילה ביום שישי, ואחרי זה מיד את הסעודה. כך גם פדיון הבן.
אבל השתדלו גם במקרה הזה להקדים. יזמין את כל החברים, הברית מילה בשעה 8, אחרי זה מיד בשמונה וחצי הסעודה, ואז אפילו אם העריכו בסעודה של המילה, גמרו בעשר, עשר וחצי את הסעודה של המילה, עד הערב יהיה להם זמן. כאן זה כותב תרומת הדשן שיש מצווה וחובה להתחיל את סעודת פורים לפני הצהריים ביום פורים. כל שכן, אם יום פורים חל ביום שישי, זה דבר שקורה הרבה בירושלים, ואז אם האדם הזה התחיל סעודת פורים ביום שישי, בשעה אחת בצהריים או שתיים, עד שיגמור לאכול ולשתות ולהשתכר, יגיע השבת והאדם הזה מסתול, האדם הזה לא יכול לקיים לא קידוש ולא סעודה. מה זה? זה לא שבת. ולכן יקדים, התחיל את הסעודה, מיד ארוחת בוקר היא גם סעודת פורים. ההזהרה שהפוסקים הזהירו במיוחד כשחל יום פורים ביום שישי. אבל לאו דווקא שם. תרומת הדשן אומר את זה לגבי כל השנים כולם. אדם שהוא זריז, בכל המצוות משתדל להזדרז ולהקדים, והשכם אברהם בבוקר, מכאן עמדנו, זריזים מקדימים למצוות. אז לכן בכל שנה ושנה צריך להיות שהאדם הזה יקדים את סעודת פורים, יעשה אותה בבוקר. אם הוא רוצה לקיים משלוח מנות, שולח לשכן אחד, קיים את המצווה, מספיק. מיד אחרי זה, יושב בתשע בבוקר ועושה את סעודת הפורים. האמת הוא שבעיית הבעיות היא כך. האישה קמה בבוקר, גם היא חייבת במגילה בכל המצוות. עד שהיא קמה ועושה את המצוות, מתחילה לבשל, עד שהבשר מתבשל, נהיה כבר אחרי הצהריים. ולכן מתעכבים כולם בסעודת פורים עד אחרי הצהריים. זו הבעיה האמיתית. אבל אישה מסודרת, לא מחכה לבוקר. מי אמר שצריכים להכין את סעודת פורים בבוקר יום פורים? עד רבה, לפני שהיא הולכת לישון בליל פורים, תכין את הכל על האש, על גז נמוך, כמו חמין, יבוא בבוקר אחרי התפילה מיד, הכל מוכן, הכל ערוך לסעודה, כבר הבשר יתבשל, הכל מוכן, יכולים לשבת מיד לסעוד סעודת פורים. כך אישה נבונה עושה, זה גם הרבה יותר נוח, היא לא תהיה בלחץ. ככה ביום פורים, גם לקבל משלוח מנות, גם לבשל, אל מלאך עושה שתי שלוחיות, קל וחומר אישה. במילא, אם האישה הזו עושה את הכל באותו יום, היא נכנסת ללחץ. אם היא תקדים, תעשה את הכל, ליל פורים ברוך השם, יש לה די זמן, הלילה ארוך, תכין את הכל, תשים את הכל על האש, על גז נמוך, באים בבוקר אחרי התפילה בתשע, הכל מוכן, יושמים ואוכלים. זה מה שראוי לכל משפחה, לאנשים מרשמיים לעשות, גם על פי הקבלה, יש חובה להקדים את סעודת פורים דווקא לפני הצהריים. ולכן ראוי לכל אדם מהשמיים להקפיד מאוד בדבר הזה. אמנם מרן מסיים, ולאכול ולשתות בלי קביעות סעודה, אפילו סעודה שרגיל בה בחול, כל היום מותר להתחיל מן הדין. אבל מצווה להימנע מלקבוע סעודה שנהוג בה בחול מתשע שעות ולמעלה. מצד הדין אין איסור לאכול סתם אוכל. שלא אחי, מרן אומר עצה טובה, כדאי להקדים ולהימנע מלאכול משתיים וחצי. עד שתיים וחצי אתה עוד יכול לאכול, אחרי שתיים וחצי האדם הזה יימנע ולא יאכל. הסיבה היא, כמו שאמרתי, אם הוא אוכל מאוחר מדי, לא יהיה לו תאבון בלילה לאכול. ולכן ישתדל להקדים. גם אם האדם הזה לא יספיק להגיע לבית בצהריים ב-12:00, טוב, יתחיל את הסעודה ב-2:00, זה עוד בסדר. אבל אם הוא מתחיל ארוחת צהריים ב-2:30, בזה הדבר אסור. מרן אמר, 9 שעות ולמעלה. היינו, 3 שעות האחרונות של היום, אסור לאכול בהן סעודה קבועה, שאוכל לחם יותר מ-58 גרם כביצה. 3 שעות האלה הן זמניות. זאת אומרת, אם היום הוא 13 שעות מהזריחה עד השקיעה, ממילא 3 שעות האלה הם בדיוק 180 דקות. אבל היום בימים האלה, מהזריחה עד השקיעה, אין לך 13 שעות, יש לך 10 שעות ורבע, או קצת יותר. ממילא, אתה מוריד על כל שעה, אתה מוריד 8 דקות. יש לך, אם כן, בשלוש שעות, 24 דקות פחות. ולכן, אם האדם הזה בא להתחיל ב-2, 2 ורבע, זה עדיין מותר. בא להתחיל ב-2.5, בוודאי שאין מקום להקל, להתיר לאדם הזה לכתחילה לאכול הרבה לחם. אלא אם כן, יאכל מעט לחם. לא יגזים באכילת לחם, פחות מ-58 גרם לחם. וכן, גם בדברים האחרים, בזה אין לו מה לחשוש.
אבל אם האדם הזה בכלל לא אוכל לחם, אשתו שמה לו צלחת יטריות וזהו נגמר, בזה הוא מתחיל, בזה הוא גומר, בזה אין חשש. כך גם לגבי פירות וירקות, שם אין את ההגבלה האמורה, שם הדבר קל יותר. מרן ממשיך ואומר, דרך אנשי מעשה להתענות בכל ערב שבת. על פי הירושלמי אנחנו לומדים שכל אדם חסיד משתדל לא לאכול בכלל, היו עושים צום כדי שיהיה לו תיאבון לאכול בלילה. אז אותם האנשים היו עושים צום, לא אוכלים בכלל, כדי שיהיה לו תיאבון לאכול בלילה. וזה האדם הזה, אפנדי, בא בשתיים וחצי, עושה נטילת ידיים, מתכונן לאכול. כן, איך יהיה לגבי סעודת הלילה, סעודת ליל שבת, ולא שלא יהיה לו תיאבון. אם הדברים אמורים בסתם אדם, קל וחומר באדם מבוגר. אנשים מבוגרים, אצלהם זמן העיכול לוקח שעות רבות. וככל שאדם זקן יותר, המעיים שלו כבר עייפות מלטחון. אדם צעיר, אדם בן 16, המעיים שלו טובות, זה מודל 86, 87, זה מעכל את הכל ולא נודע כי באו אל קרבנה. תיתן לו אחרי שעה לאכול, יאכל עוד פעם, יעשה סיבוב חדש, אתה לא יודע איך. אבל אדם מבוגר, אפילו אכל ארוחת בוקר, אכל ארוחה טובה, כבר לא יכול לאכול אחרי זה במשך היום כלום. לכן, אפילו אם האדם הזה לא עושה ממש צום, משתדל להגביל את עצמו, לאכול מעט, לטעום מעט, כדי שיהיה לו תיאבון לאכול בלילה. אין כאן הגדרה ברורה לגבי כל אדם ואדם. אנחנו לא אומרים כאן דין, אלא ראוי לכל אדם להימנע מלקבוע סעודה שנוהג בה בחול, כדי שיהיה לו תיאבון לאכול בלילה, וכל אחד מכיר את עצמו, כל אחד יודע עד כמה התיאבון שלו יכול להיות טוב בלילה, ולפי זה יגביל את עצמו, כדי שחלילה וחס, לא יבוא לידי ביטול מצוות עונג שבת. אני עובר לסעיף ד', אם קיבל עליו להתענות בערב שבת, צריך להתענות עד צאת הכוכבים. אם לא שפירש בשעת קבלת התענית, עד שישלים הציבור תפילתם. הגמרא בתענית ובית אומרת, כל תענית שלא שקעה עליו חמה אינו תענית. הסבירו רעביה הראש בשאר הפוסקים שהכוונה היא, בכל תענית אתה צריך לצום עד צאת הכוכבים. ואם האדם הזה יאכל לפני כן, כאילו לא צם. האדם הזה עקר את הצום. לכן אתמול עלינו צום עשרה בטבת, רק בחמש ושתים עשרה דקות היה מותר לאכול, אי אפשר היה לבוא לאכול בשעה חמש. מה תאמר? זה בין השמשות, ספק יום, ספק לילה. והרי כל עשרה בטבת זה ברבנן. השאלה הכי לא אומרים בזה ספק לרבנן לכולה, כי יש כאן חזקת יום, כמו שמסביר תוספות רבנו אלחנן, ורבותינו גזרו ואסרו שגם בבין השמשות אסור לאדם לאכול כלל ועיקר, אלא צריך לחכות לצאת הכוכבים. זה לגבי כל התעניות, בין תעני דרייטה, בין תעני דרבנן, בכולם אסור לנו בוודאי לאכול בבין השמשות. הבעיה היא לגבי צום שחל ביום שישי. כאן האדם הזה הולך מתפלל מניין ראשון. במוסיוף יש שם מניין ראשון שמתפללים מנחה בארבע, ברבע לחמש הוא כבר גמר ערבית, גמרו לכה דודי, הכל נגמר, מגיע לביתו, הוא רוצה מיד בשעה חמש עם השקיעה להתחיל מיד ולקדש. כאן הוא טוען לך, אתה אומר לי צום שהוא דרבנן, אתה אומר לי צריך להמתין לצאת הכוכבים, אבל יש כאן מצד שני עונג שבת, אני מפסיד אמנם את הצום ואני מרוויח עונג שבת, איך אני אכנס לשבת כשאני מעונה, איך אני אצום בין השמשות? זה הוויכוח שיש בראשונים לגבי זה. האם באמת לגבי ערב שבת הדבר שונה, אפשר לאכול מיד עם השקיעה או לא? כי הגמרא מספרת בתענית י"ח על רבי עקיבא שאכל בבין השמשות. חל בערב שבת תשעה באב והוא אכל. נחלקו רבי יהודה ורבי יוסף מדוע רבי עקיבא אכל. גם הפוסקים הראשונים גם כן דנו בנושא הזה, ורבי נחנאל מביא קבלה שרבי עקיבא היה חולה. לא לחינם הוא גמע את הביצה ואכל, אלא היה חולה מסוכן ולכן היה מותר לו. לפי זה אנחנו ברוך השם בריאים, לפי זה לנו יהיה הדבר אסור, הבעת עלייה. או נאמר לא, או שנאמר, אין נפקא מינה בדבר כלל ועיקר, ולכולם יהיה הדבר מותר. הדבר שנוי במחלוקת הראשונים, והמסקנה מרן מסכם שאסור. אם יחול עשרה בטבת ביום שישי, זה קורה אחת לכמה שנים, יהיה צריך להשלים את הצום עד צאת הכוכבים. אפילו אם האדם הזה התפלל ערבית מוקדם, גמר את המניין הראשון של מוסיוף ברבע לחמש,
הוא לא יכול לאכול בחמש מיד אחרי השקיעה, שיחכה עד חמש ורבע, יגיע עצית הכוכבים, ורק אז יהיה מותר לו לאכול, ולא קודם לכן. כך הוא הדין, תענית חלום. יש לו אותו כלל ואותו דין. אדם שראה חלום לא טוב, בליל שישי, יום חמישי בלילה, הלך לישון, ראה חלום לא טוב. לכן בבוקר קם, עשה שאלת חכם, חכם אומר לו, זה באמת דבר חמור, תעשה את צום. האדם הזה עושה את הצום, לא מספיק על השקיעה, אלא צריך להתענות עד צאת הכוכבים. אלא אם כן, האדם הזה עושה צום כדי לכפר עוונות או מסיבה אחרת, וכשקיבל עליו את הצום, ביום חמישי בתפילת מנחה, כשקיבל את הצום, אמר בפירוש, אני רוצה לצום רק עד השקיעה. בזה אין בעיה. בזה הכל לפי תנאו. אם גמר את המניין ראשון במוסאיו ורוצה לבוא לעשות קידוש, מיד עם השקיעה בחמש, רשאי. כך הוא הדין גם לגבי תענית אזכרה. אדם שנפטר אביו או נפטרה אמו, מן הראוי שמדי שנה בשנה באותו יום הפטירה תעשה צום. נניח שיום הפטירה חל ביום תתוו בטבת. יום תתוו בטבת זה חל השנה בדיוק יום שישי. יעשה את הצום ביום שישי. כאן שוב הוא מקבל על עצמו את הצום הזה בתפילת מנחה יום קודם ביום חמישי. הוא יכול לומר בפירוש, אני רוצה לאכול מיד אחרי השקיעה. אני לא אומר שהוא חייב, אם נשאר יותר מאוחר זה לא נורא. אבל אם הוא רוצה, כיוון שאמר בפירוש כך, יהיה רשאי לכתחילה לאכול מיד עם השקיעה, ולא יהיה חייב להמתין ללילה. זה לא דומה לעשרה בטבת. צום עשרה בטבת הוא דין גמור, חובה על כל אדם ואדם לצום. תענית הזכרה יורצאית זה לא דין, זה בגדר מנהג. ולכן הכל תלוי לפי מה שאני רוצה. אני מראש שמקבל את התענית, אני מתנה ואומר כך וכך. ממילא, אין לי מה לחשוש בדבר, יהיה מותר לו לכתחילה לאדם הזה, אפילו מיד אחרי השקיעה יהיה מותר לו לאכול. אמנם בספר נתיבי עם של הגאון רבי עמרם אברבה, הוא אומר שיש מנהג בירושלים, שלא רק בתענית חלום, אלא גם בתענית ירצאית מחכים עצת הכוכבים. אבל המנהג הזה אינו מנהג קדמון, לא ראינו שהפוסקים הראשונים יזכירו מנהג זה. ולכן אי אפשר לחייב לנהוג במנהג זה, אדם רוצה להחמיר על עצמו תבוא על הברכה. אבל הדבר אינו מעיקר הדין, אלא מעיקר הדין רשאי מיד אחרי השקיעה, כמה שכך קיבל מעיקרה את הצום עליו, לכן יהיה רשאי מיד אחרי השקיעה, לקדש ולהתחיל בסעודת שבת. אני עובר לסימן רש נון סעיף א'. ישכים בבוקר יום השישי להכין צורכי שבת, ואפילו יש לו כמה עבדים לשמשו, ישתדל להכין בעצמו שום דבר לצורכי השבת כדי לכבדו. כי רב חסדא היה מחתך הירק דק דק, רבה ורב יוסף היו מבקעים עצים, רבי זרע היה מדליק האש, רב נחמן היה מתקן הבית ומכניס כלים הצריכים לשבת ומפנה כלי החול, ומהם ילמד כל אדם ולא יאמר לא יפגום בכבודי, כי זהו כבודו שמכבד השבת. הגה ויש להשחיז הסכין בערב שבת, כי זהו מכבוד השבת שמכין עצמו לאכילה. בירידת המן נאמר שם, והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו. כמו שהם היו עושים, אף אנו חייבים לעשות, גם אנחנו חייבים להכין ביום שישי את כל צורכי שבת. אין והיה אלא מיד, כמו שכתוב, והיה כקם הפלישתי, כוונה מיד שקם הפלישתי, אז דוד ירד במצחו את האבן. לכן, לא מספיק שהאדם הזה יתחיל בצהריים להכין את צורכי השבת, אלא המצווה והחובה היא להשכים בבוקר כבר להתחיל ולהכין את כל צורכי השבת. לכן כל אדם משתדל לערוך את הקניות, את כל מה שצריך, להתחיל לבשל ולעשות את כל מה שניתן מוקדם ככל האפשר, ולא יתעכבו עד הצהריים או אחרי הצהריים. אפילו בקיץ שהיום ארוך גם כן השתדלו להקדים. דווקא בקיץ, בגלל שהיום ארוך, אנשים נדמה להם שיש להם זמן, דווקא אז מתעכבים יותר. ולכן ישתדל כל אדם לאדם להיות זריז ונזכר, ישתדל להכין את הכל בבוקר השכם ביום שישי. אדם קם בנצח המה, מתפלל, גומר את התפילה בשבע, מיד בשבע יכול להתחיל ולהכין את כל צורכי השבת.
יש דברים שאדם יכול להקדים ולעשותם ביום שישי, בוודאי שזה הרבה יותר טוב להקדים לעשות את הכל ביום חמישי. אמנם תקנת העזרה לכבס ביום חמישי זה נאמר רק לגבי כיבוס, אבל היום בזמננו שקל מאוד להכין חלק מהמאכלים ביום חמישי, בוודאי שטוב יותר. למה לך ללכת ביום שישי לחפש בשר? מי אומר שתמצא בשר טוב ביום שישי? אולי לא ימצא דבר טוב, תיקח את השאריות שישאירו לך, ילך ביום חמישי, יקנה, והרי הוא צריך להכשיר את זה. חצי שעה ושעה במלח, במים, עד שיגמור להכשיר את הכל, ועד שיתבשל זה לוקח הרבה שעות. ולכן אם הוא יכול להשתדל ולקנות את הבשר יום קודם, עדיף יותר. פעם לא היה להם מקררים, לא היה להם ברירה, קונים את הבשר רק ביום שישי. היום ברוך השם לכולם יש מקררים, יכול להשאיר את זה במקרר, לא חאתה עינו ולא נפתחו, ולכן אפילו בענייני אוכל, מה שניתן להקדים ולעשות ביום חמישי, כדי שלא ייכנסו ללחץ ביום שישי, יוכלו להכין את כל צורכי השבת בצורה טובה, בצורה מאורגנת, וכדי שיאמר גם, כלומר על כל דבר שקונה ועושה, זה לכבוד שבת, כן מה שיאמר שם בהלל השמיים. מסיים מרן, ואפילו אם יש לו כמה עבדים לשמשו, ישתדל להכין בעצמו שום דבר לצורכי שבת כדי לכבדו. המשנה בקידושין ממאלף אומרת, האיש מקדש בו ובשלוחו. והגמרא מדגישה, למרות שמעיקר הדין יכול לעשות שליח, אפילו אבי מצווה שיעשה את הקידושין, יקיים את המצווה, הוא בעצמו. הטעם לזה, כשאדם עושה את המצווה בעצמו, על ידי זה מקדש את גופו יותר. אומר המגן אברהם, לא רק לגבי מצוות קידושין, אלא משם התלמד הוא הדין גם לכל המצוות כולם. אני יכול לקיים מצוות הפרשת תרומות ומעשרות, יותר טוב שאני אעשה את זה בעצמי. אני יכול לקיים מצווה לקבוע מזוזה, יותר טוב שאני בעצמי אעשה זאת, על ידי זה אני מקדש את עצמי, ולא לחפש לכבד אנשים אחרים במצווה יקרה זו. אנשים שעושים חנוכת הבית, יש לו 7-8 פתחים, והוא הולך מחלק, נותן לכל המשפחה, נותן לחמיו, נותן לסבא שלו, נותן לחברים שלו. לא טוב, יותר טוב שהוא בעצמו יברך ויקבע את המזוזה, יקיים הוא בעצמו את המזוזה. גם לגבי מצוות מעקה, ברוך השם, בניתי מרפסת טובה, כעת באים וקובעים את המעקה. כשמביאים את זה, יכולים להביא את זה גם פועלים גויים. אבל כשבאים להלחים את הקטע האחרון כדי לחבר את זה עם הקיר, את הקטע האחרון, את ההלחמה האחרונה, תנסה אתה בעצמך לעשות, תברך על מצוות מעקה, תברך את הברכה הראויה, ומיד אחרי זה תעשה את המעקה, את המלאכה האחרונה, לחזק. וכן כיוצא בזה, אפילו תלמיד חכם שתורתו אומנותו, שהוא דיין, תלמיד חכם שיש לו תפקיד ציבורי כמו דיין, זה לא יפה שיעשה מלאכה לפני האנשים. אפילו האדם כזה יכול לעשות את המעקה, כמו שהגמרא אומרת, בקידושין עין. העיר לו רב יהודה לרב נחמן, הרי אתה דיין, אדם מתמנה פרנס על הציבור, אסור בעשיית מלאכה לפני האנשים. אנשים באים אליו לדין תורה, צריכים לקבל את דבריו באמה וביראה. וכאן הם בזים לו בליבם. אתמול ראיתי אותו, את החכם הזה, עומד עם בגדי חקי, עומד על הפיגום, מרביץ עם הפטיש. זה חכם, זה ידון אותי. האנשים לא מאמינים שהאדם הזה יכול לומר את האמת לאמיתה של תורה. ולכן רבותינו התחשבו עם המציאות הזו וקבעו איסור שאסור לאדם שהתמנה פרנס על הציבור לבוא ולעשות מלאכה בפני אנשים. אפילו אחי, רב נחמן כן עשה את המעקה בגלל שמעקה היא מצווה ולכן אין חשש בדבר. כך מצאנו גם בהרבה מצוות אחרות שהחכמים עשו זאת בעצמם ולא נתנו לאנשים אחרים, בין היתר גם פה. אומר מרן, מספר לנו את מה שהגמרא אומרת בשבת קופיתת, רב חסדה היה מחתך את הירק דקטק, היה מכין סלט, רבה ורב יוסף היו מבקעים את העצים, רבי זרע היה מדליק את האש, רב נחמן היה מתקן את הבית ומכניס כלים הצריכים לשבת, מפנק לאכול. כל הדברים הללו אתה רואה שעשו אותם גדולי האמוראים, כל וחומר לנו. אמנם לגבי מצוות השבת אבדה,
אמרה לנו התורה, והתעלמת, דרשו חכמים, פעמים שאתה מתעלם. היינו, אם האדם הזה זקן ואינה לפי כבודו או חכם, מותר להתעלם. השאלה היא, אם האדם הזה, למרות שפטור, הוא רוצה להחמיר על עצמו ולהרים את המציאה, את העבדה הזו. האם הוא מבזה את כבוד התורה? האם אסור לו לעשות כן? אסור לו להחמיר? או שמותר? יש בזה מחלוקת בראשונים. הראש, חתור והרמה פוסקים שאסור לו לעשות כן. כשהתורה פטרה אותו, פעמים שאתה מתעלם, הוא פטור ואסור. אבל לפי הרמב״ם ומרן, בחושי משפט סימן רס המחדלת, אמנם הוא פטור, אבל אם רוצה להחמיר על עצמו, למה לא רשאי, תבוא עליו ברכה. בחרה, תאמר, כמו ששם יש מחלוקת, צריך גם פה לרשום את אותה מחלוקת, והפלא הוא שכאן בעניין זה, הראש, התור, הרמה, כולם מודים, כולם העתיקו את הגמרא. למה פה אתה לא אומר שיש בזה ביזיון כבוד התורה? מה ההבדל בין שם לכאן? מפרש לנו הביאור הלכה ואומר, שם החכם הזה מצא חמור. התורה פטרה אותו לקחת את החמור ולהכריז על השבת אבדה. כי זה ביזיון. אם החכם הזה יחמיר, מי יודע שזה אבדה? וכי כתוב על מצח החמור, השבת אבדה, לא כתוב כלום. אז אני עומד מהחלון, מה אני רואה, לא פחות ולא יותר, זה החכם הגדול הזה, לוקח חמור והולך ברחוב. מה קרה לו, החכם הזה השתגע? מה קרה? או שהוא מצא איזה שק, ושם את זה על הכתף והולך. מה קרה, הוא עשה סבא מקצועית, הוא רוצה להיות סבל, מה זה? ולא כתוב על השק הזה שזה מצוות השבת הלידה. לכן בגלל זה הראש החמיר שם. מה שאין כן פה אצלנו, כאן, אני עובד ביום שישי, כאן זה ניכר שזה לכבוד שבת. זה שמרן הוסיף מעט בלשונו בדקדק כדי ללמד אותנו שזה הליבה דכולה עלמה. מרן אומר, ומהם ילמד כל אדם ולא יאמר לא יפגום בכבודי, כי זה כבודו שמכבד השבת. איך אמר דוד המלך? ונקלותי עוד מזאת והייתי שפל בעיניי, ועם האמהות אשר אמרת אמה מכבדה. העירה לו מיכל, מדוע ולמה זלזל בכבודו כשרקד לפני אהרון ברית השם? בזמנם לא היו לובשים מכנסיים כמו היום, אז היו לובשים כולם כמו סמלה גלביה. כשהוא רקד, אז ראו את הרגליים למטה. אז היא אמרה לו, האמהות, השפחות ראו את הרגליים שלך, איך אתה עושה דבר כזה? ואז אמר לה, כאן זה לכבוד השם, הוא רקד לפני אהרון ברית השם. ואם האמהות אשר אמרת, אימה מכבדה, מהם אני אקח את הכבוד. אתה רואה דוד המלך לא חס על כבודו, כי כבוד התורה זה שלו, ובתורתו יגיע יומם ולילה, אחרי שלמד את תורתו, וחכם שמחל על כבודו, כבודו מחול. לכן פה הליבה לכל העלמה, כל אדם ואדם, אפילו אם זה חכם גדול כמו רב נחמן, גם כן יעשה בעצמו את העבודות לקראת השבת. אם האדם הזה יודע לבשל, שיבשל, לא יודע לבשל, יעשה ספונג'ה. הוא יגיד, מה, זה בושה זה? יגידו עליי, אני כמו ערבי עושה ספונג'ה. לא, חס ושלום, כאן זה לכבוד שבת, תיקח ותעשה מה שאתה יודע, תשתדל לעזור, יש בזה מצווה רבה. אני חוזר לבעיה הקודמת, אם החכם יכול להחמיר על עצמו בדבר שהוא ממעט בכבודו. הפוסקים מחלקים בין מצווה למצווה. לא כל המצוות שוות, ייתכן דוגמה יוצאת מן הכלל, שם בסופו של דבר ידעו שהאדם הזה החזיר את החמור, זה היה שבת אבדה. הוא הולך, מכריז, כדי להשיב את האבדה, אז ידעו, זה לא היה סתם משתגע ולקח חמור, אלא כאן היה סיבה מיוחדת. אבל אם באמת יהיה ביזיון כבוד התורה, שם באמת יהיה צריך להחמיר. כגון, הרתבה דן לגבי אדם, שהוזמן לדין תורה, אז בזה בוודאי שהוא חייב ללכת. אבל אם הוא הוזמן להיות העד לפני דיינים שהם פחות ממנו בתורה. כשאדם הולך להעיד, הרי חוקרים ודורשים אותו, ולפעמים העורך דין מנסה לבלבל אותו, ולכן כאן זה ביזיון. אפילו אם החכם אומר, אני לא אכפת לי, אני מוכן, אני ענוותה, אני מוכן ללכת. העיקר להוציא את האמת לאורה. אין לך יותר כלל ועיקר, אסור לבדין להזמין את החכם הזה שיבוא להעיד בפניהם,
הם יודעים שהחכם הזה גדול מהם בתורה ויראה. איך הם יעיזו להזמין את החכם הזה שהוא יבוא, יהיה שם עד, חס ושלום, לא תהה כזאת בישראל. אבל אם בכל מחיר הבדין זקוקים לעדות של החכם, אז הם יכולים לתאם פגישה אצל החכם, והם יבואו לביתו של החכם ויקבלו שם את העדות, אבל בצורה מכובדת, ולא חלילה בצורה של חקירות ודרישות שתי וערב, שינסו חלילה לבלבל את החכם. שם זה לא רק מניעת כבוד, שם זה גם ביזיון. ולכן אומר הרב"ש, וחיי גוונה הדבר אסור. כך משמע גם מהגמרא במסכת מגילה בדף למדבט, שם הגמרא מספרת על ריש לקיש. רצה לעבור את הנהר, ולא היה שם סירה. ראה אותו איזה אדם, אמר, מה כבודו צריך? אמר לו, צריך לעבור את הנהר. אמר לו, אני יכול להעביר אותך, תעלה תרכב על הכתפיים שלי, ואני אשחה בנהר, אני אעביר אותך לצד השני. הסכים החכם, עלה, ישב על הכתפיים שלו, וזה התחיל לשחות בנהר. שאל אותו בדרך, אמר לו, למדת תורה, קרית מקרא? אמר לו, כן. שנית ש"ס, שישה סדרים? אמר לו, למדתי שני סדרים. אמר לו, אתה חצבת לך שני עמודים, שני סדרים, ואתה מרים את ריש לקיש על הכתפיים שלך? שדה בר לקישה במאיה, תזרוק אותי למים. אמר לו, אבל נוח לי שאשמש אותך. אפילו אחי לא רצה החכם. חשש ממה שנאמר, הוא דהשתמש בתגה חלף. ולכן אמר לו ריש לקיש, אני אלמד אותך איזה הלכה. אמר רבי זרע, בנות ישראל החמירו על עצמן, אפילו ראה טיפת דם כחרדל, יושבת עליה שבעה נקיים. אחרי שלימד אותו, נהיה תלמיד שלו, ואז מותר, לא רק אם זה מניעת כבוד, אלא אפילו יותר מזה, כי כל מלאכות שהעבד עושה לעצמו, עושה לרבו, התלמיד עושה לרבו, ולכן בזה לא היה חשש. תגיד, מעיקרה, למה היה צריך ריש לקיש ללמד אותו? הרי אפילו אם תאמר, זה חכם שלמד שני סדרים, אבל חכם שמחל על כבודו, כבודו מחול. אם כן, מה בכך? אלא ודאי, מזה מוכיח התורה בין כדברי הרב"ש והרדב"א. כאן זה לא רק מניעת כבוד. להרים איזה אדם על הכתפיים, וללכת איתו ככה בנהר, זה לא הכי מכובד, זה גם ביזיון. ולכן, ריש לקיש חשש מביזיון כבוד התורה, ולכן אפילו שהוא הסכים, ריש לקיש לא הסכים לקבל את השירות הזה. הנפקא מינה למעשה גם לגבי יום פורים. יש תלמידים רבים שביום פורים אוכלים ושותים, ולפעמים גם לפני השתייה הולכים לבקר את החכמים שלהם, הולכים לעשות משלוח מנות, ומתנחלים שם, יושבים שם ומתלוצצים. אחרי שהאדם שותה, אז כבר לא שם לב מה הוא מדבר, והרבה פעמים מבזים את אותו הרב. וכי מי יתיר לו לבזות את החכם? ביום פורים אין שולחן ערוך? שם מותר לעשות את כל העבירות שבתורה? חס ושלום. ולכן מן הראוי שלא יעשו כן. אם אתה רואה איזה אדם שמנסה להתלוצץ על החכם ואתה נמצא שם באותו מקום, תיגש אליו ותלחש לו שישתוק מיד. אם לא, אני אזרוק אותך מהחלון. אין פשרות. מה זה פורים? פורים אנחנו נאכל חזיר? מותר לאכול בשר נבלה או חזיר בפורים? אסור. קל וחומר הדברים האלה. אפילו אם החכם נמצא שם באותו מעמד והחכם מתערב, הוא רואה שאתה רוצה לזרוק אותו, החכם אומר, מה אכפת לך? אני מוחל. חכם שמחל על כבודו, כבודו מחול. אם זה היה רק מחילה על כבוד, הייתי מקבל. אבל כאן כשהוא בא להתלוצץ על חשבונו, לעשות מאותו החכם מסחרה, בזה זה לא מניעת כבוד, זה גם ביזיון. ועל ביזיון כבוד התורה אין מחילה. ולכן בזה יאיימו על אותו התלמיד. אם הוא שותק, הנה מה טוב. אם ידבר עוד מילה, נזרוק אותו מהמדרגות. בספר חוות יאיר דן, לגבי תלמיד חכם גדול שיודע לנגן יפה. וביקשו ממנו מהחכם הזה, בוא תנגן לכבוד חתן וכלה, האם הדבר מותר או לא. מסקנתו של הרב, שאליבדי כולה עלמה מותר. כאן, אין בזה חלילה חשש ביזיון כבוד התורה. כי מי שנכנס ורואה את החכם שיושב ומנגן, רואה גם מהצד השני את החתן והכלה שיושבים ונהנים, אז אדרבה, יש בזה כבוד שרואים שהחכם מקיים בעצמו, בגופו, את מצוות שמחת חתן וכלה. הנה אתה רואה כמה זכתה איזבל. בהתחלה אומנם היא עשתה פשעים, חטאה והחטיאה את בעלה ואת ישראל. אבל בסוף משהו נשאר ממנה. הנביא התנבא שאפילו קבורה לא יהיה לה. הכלבים אכלו את הגופה שלה. כשהלכו לראות מה נשאר,
הגולגולת, כפות הידיים והרגליים. למה זה כן נשאר? היא הייתה גרה ליד רשות הרבים. כשהייתה עוברת לוויה או חתן וכלה, היא לא הייתה אומרת, אני כלה, זה לא יפה שאני ארקוד לפניהם, אלא הייתה הולכת ורוקדת לפניהם. כפות הידיים והרגליים שהייתה משתמשת בהם לצורך חתן וכלה, הייתה גם שרה, כל זה הועיל וזה נשאר, ואת זה הכלבים לא אכלו. אתה רואה, אפילו מרשעת כזו, משהו נשאר ממנה בזכות המצווה הזו. כל כך המצווה הזו חשובה. ולכן גם לאותו החכם לא יהיה איסור. הנה הגמרא במסכת כתובות, בדף י"ז, הגמרא שם אומרת על רבנו שמואל בר יצחק, שהיה רגיל לרקוד לפני הכלה בהדסים משולשים. היה רוקד הרבה והחברים לא היו מסכימים איתו. חבריו החכמים אמרו, כבודו מבייש אותנו, זה ביזיון כבוד התורה, הוא לא רצה לשמוע עליהם. בשעת פטירתו הפסיק בינו לבין העם עמוד של אש. ודבר כזה לא קורה אלא רק לאדם שהוא יחיד בדור, אדם שמבחינת הצדקות אין שני לו, רק אדם כזה מפריד בינו לבין העם עמוד אש. אז אמרו, הנה, הועיל הדבר הזה, המצווה הזו, מה שהיה משתתה עם ההדס, הועיל לו הדבר הזה. מי אומר שזה דווקא בזכות המצווה הזו? אולי בזכות מצוות אחרות. כתבו התוספות שם, בשם רבנו חננאל, בשם המדרש, קבלה בידינו, שאותו עמוד אש היה בדמות הדס משולש. וזה רמז על אותו הדס שבו היה רוקד לפני החתן והכלה. אתה רואה עד כמה הדברים האלה חשובים, ולכן אפילו החכם לא ויתר ולא אמר זה ביזיון כבוד התורה, אלא השתדל לעשות זאת בעצמו. רק הדוגמה יוצאת מן הכלל שהבאנו, שזה ממש ביזיון, זה משהו אחר. אבל חוץ מאותם הדברים הבודדים, ברוב ככל המצוות, גם אדם שהוא מכובד מאוד, ישתדל לעשות זאת בעצמו, כדי שיזכה בכל אותם המצוות. אני מסיים בדברי הרמה, ויש להשחיז הסכין בערב שבת, כי זהו מכבוד השבת שמכין עצמו לאכילה. אדם שלוקח סכין חדה יכול לחתוך מהר וטוב, ובוודאי שיש בזה כבוד השבת, לכן כדאי להשתדל להשחיז את הסכין. אני עובר לסעיף ב', ירבה בבשר ויין ומגדנות כפי יכולתו. ישתדל להכין בשפע כל מה שצריך לכבוד יום השבת, בוודאי שיש בזה חשיבות. יש הסמכתה ורמז יפה על דברי הרמה, כתוב, והכינו את אשר יביאו. את, הלשון את, נרמז בלשון סכין, כמו שנאמר לעיתים ולמזמרות. ולכן רגילים להשחיז את הסכין בכל יום שישי. בזמנם הסכינים שלהם היו עשויים מברזל. הברזל מיד מקבל חלודה ומיד מאבד את החוד שבו. ולכן היו זקוקים להשחיז את זה לפחות כל יום שישי. הסכינים שלנו עשויים פלדה ולא תמיד זקוקים לזה. אפילו אחי, כדאי. גם בסכינים שלנו מן הראוי להשתדל להשחיז את זה קצת, כדי שהחיתוך, העבודות של שבת ילכו יותר מהר ויותר טוב, רק שתיזהר האישה שלא תחתוך את היד. אני עובר לסימן רש נון א', העושה מלאכה בערב שבת מן המנחה ולמעלה אין רואה סימן ברכה. יש מפרשים מנחה גדולה ויש מפרשים מנחה קטנה. הגמרא במסכת פסחים בדף נון, הגמרא אומרת שאדם שעושה מלאכה בערב שבת מן המנחה ולמעלה לא רואה סימן ברכה. מה זה לא רואה סימן ברכה? הכלא נשאר לו, אבל רווח אף פעם לא יהיה לו מזה. לא יהיה לו סמרה מכל הכסף הזה. ישקיע את זה באיזה מניות, הוא חושב שהמניה תעלה, פתאום נהיה פיחות, בקושי שמר על הקרן, וכן הלאה. מה שלא יעשה, מכאן ירוויח, משם יפסיד. ולכן בלאו הכי סימן ברכה אין מזה, כדי שאדם ייזהר מאוד שלא יעשה מלאכה בכל יום שישי מזמן מנחה ולמעלה. יש מחלוקת בראשונים על איזה מנחה מדובר כאן. מנחה גדולה, אם כן ברבע ל-12 יהיה אסור, או שהכוונה היא מנחה קטנה. דעה הראשונה, מרן מביא את מהרם המרדכי והטור שאמרו מנחה גדולה. אבל מרן אין דעתו כך, אלא מרן פוסק כדברי ראשי והראם רבי אליהו המזרחי, שהכוונה היא מנחה קטנה. ולכן
אתה רוצה לעבוד עד רבע לשלוש, מותר, אין איסור, עדיין לא הגיע הזמן מנחה קטנה. אבל אם אתה רוצה להתחיל לעבוד בעשרה לשלוש, יש לך שולחן או כיסא, אתה רוצה לנסר אותו, לעשות שולחנות או דברים אחרים, בזה הדבר אסור. כך גם כל מלאכה מקצועית אסור לו לאדם הזה לעבוד. בין אם הוא עובד בביתו או בבית המלאכה, זה לא משנה, בכל מקרה אין לו היתר לעשות מלאכה. יש מחלוקת בראשונים איך להסביר את הלשון הזה. דעת הריבש שרבותינו דקדקו ואמרו, לא רואה סימן ברכה, לא כתוב שאסור, אלא לא יהיה לו רווח מזה. אבל אם עבד ורוצה לקבל את הכסף, הדבר מותר לכתחילה, אין איסור בדבר. כך משמע גם מדברי המאירי בשבת קופחף. שם הגמרא אומרת, נר שאחרי הדלת, מי שפותח ונועל כדרכו, הרב היה מקלל. מסביר המאירי ואומר, למה הרב היה מקלל? כי כאן יש פרצה ועזות מצח, שהאדם הזה לא אכפת לו מהשבת, ולכן הרב היה מקלל. אם היה אסור מעיקר הדין, לא היה צריך את הכללה של רב. זה כבר מכולל מהשמיים, כימי לבד רבה מיני. אלא כאן יש בו היתר מצד הדין. אבל כיוון שיש כאן פרצה ועזות מצח שהוא מזלזל בקדושת השבת, לכן רב היה מקלל. גם פה, רבותינו מקללים אותו ואומרים, לא יראה סימן ברכה. משמע שאין איסור, אין עוון מעיקר הדין, אלא רק לא יראה סימן ברכה. כך מדייק בספר פתח הדביר מדברי המאירי. אבל לא נתעלם שרוב הפוסקים בעניין זה הלכו כדעת הרמב״ם. הרמב״ם בהלכות יום טוב אומר שיש בזה איסור גמור. כך דעת אור זרוע, הסמג ועוד. ולכן, כיוון שאנחנו קיבלנו הוראות הרמב״ם שהיה עמוד הוראה, לכן המסקנה שלנו היא שיש חובה גמורה מעיקר הדין להימנע מלעשות מלאכה אחרי רבע לשלוש בימים הללו. השקיעה היא בחמש, והשעות הן שעות זמניות. אין לך 13 שעות מהזריחה עד השקיעה, יש פחות, ולכן מרבע לשלוש זהו זמן מנחה קטנה. אבל בקיץ זמן השקיעה הולך ומתקדם 6:50, וכן גם לפי זה הזמן גם מתקדם קצת יותר. אבל בימים האלה עד 14:45 אתה רשאי לעבוד, אחרי זה אתה צריך להפסיק, צריך לסגור את הנגריה.